אחותוסי כי לא יודעתי. הדר הידיע בעצמו הוא חטא. יש צורך לדעת, מה זה לא ידעת? אין כזה דבר. אדם לא יודע, אבל למה לא יותר לא יודע? תלמד, תלמד. יש שכן אורך, יש שיעורים. גד, לך תקשיב. לא למדתי בישיב, לא למדתי חסידס, אבל יש שיעור, לך תקשיב. יש מישהו אחר. היום יש קלוטות וטלפונים ואלף דרכים לשמוע חסידס. מה זה לא ידעתי? אין תרוצים. הלל הולך שם על הגג, ומומד שם כל הלילה, ורצו יש שם שלג. לראות תשובה. אני שם, אני לא שייך לזה, אני בלבוס, אני זמן. הזמן הולך, שייך כל רגע מגיע. כל רגע מגיע. ועוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום. אז מתי אדם משתנה? בואי נשאלה, מה מחכים? כל הזמן דוחים, דוחים. אין מה לתחום. מתחילים היום, ואחר שמתחילים, רואים הצלוחה, אם רואים הצלוחה, אז נהנים מזה. כל אחד, כל יהוד יש לנו נשומה, וכל אחד רוצה להיות טוב. רק מה, יש נפש הבאמי, צריך למצוא את הדרך לעקוף אותו. אז אם אדם מפחד מישר, אז לפעמים צריך גם זה, שהוא, גם נפש הבאמי יהנה מזה, ועוד הוא יסכים. כך כתוב בזה, יש מים המראה במראה, שם כאומר את זה, משחי לי בסמדש, הוא משהו משהו מאוד יופי. משחי לי בסמדש, תגיד לי שגם הוא ירוויח מזה, בואו לו בסמדש. אתה רוצה מסגן, גם בסמדש יש מסגן, מה אתה רוצה ללכת לשם? בואו לו בסמדש, אתה רוצה קפה, גם אצלנו יש קפה, לאוגה, הכל יש אצלנו, בואו. לא כתוב שם, מסגן כאוגה, רק, אבל זה התורך. משחי היא, תספר לו, לא תגיד לי יחיד לא, יחיד לא מעניין אותו. סביב של דובר אדם רואה הצלוחה, הוא נהן עם זה, וזה נותן כוח. תמחזק את הרוץ, אדם, אין לי כוח, אין לי חשי, אני כבר עשיתי 10 דברים, מה פעם לא הלך לי, חשבתי בכל כך התוועדיות, החלטתי כל כך פעמים, ושום דבר לא יוצא. זה לא נכון, כי למה לא הצליח, בגלל שלא, אתה לא מחליט באמת. תחליט ותתחיל. תתחיל לפועל א', תתחיל מיד, מחר בבוקר. תרשום לך כל הצלחה על נייר. זה נקודה נורא נורא חשובה. אני בטוח שכל מי שיעשה את זה, יראה ברוכה גדולה. כשמעוברת, אדם אחר תקופה, רואה, לא האמנתי. אני כזה שלמז, לאפה לא האמנתי שאני מסוגל לעשות משהו. פתאום אני רואה שאני כן מסוגל. ואז תראה שאפשר לעשות עוד, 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 עוד.